עכשיו לתמונות המצמררות ממחסום שכם אתמול. ילד בן 14 שמנסה לפרוק חגורת נפץ לאחר שזמן קצר קודם לכן חשב לבצע איתה פיגוע התאבדות. כתבנו לינה צבא רוני דניאל הביא את התמונות. נער בן 14.5, 100 שקלים שילמו לו. חגורת נפץ נקשרה לגופו, המשימה שהוטלה עליו להתאבד על חיילי צה"ל במחסום ליד שכם. הרובוט המשטרתי מתקרב אליו ומגיש לו מספריים כדי שיוכל לגזור את חגורת הנפץ. החוט הלבן שמשתלשל כאן מלפנים זה מנגנון ההפעלה. כשחגורת נפץ 8 קילוגרם ממשקלה ומטען גדול של מתכות, קשה מאוד להתכופף. וכאן אנחנו לומדים שקשה מאוד להוריד חגורת נפץ כזו אחרי שכבר נקשרה. המשגרים הרי תכננו שהכל יתפוצץ ואין צורך להוריד. בסוף כשחגורת הנפץ מוסרת, בבת אחת חוזר חוסם עבדו להיות נער בן 14.5 משכם, שפעילי טרור שיגרו אותו להתפוצץ, נער ביישן ששואל כאן את החיילים למה להוריד מכנסיים. בכל הדקות הארוכות האלה הרבה קני רובים מכוונים אליו, תנועה לא זהירה והוא היה נורה. יותר מפעם אחת ביקש עזרה מן החיילים להוריד את החגורה, יותר מפעם אחת אמר להם אני מפחד למות. ובסוף התמונות האלה, נער מבוהל במעיל צבאי מוקף חיילים בהם אמור היה לפגוע. הנער בן 14 היה מודע למעשיו, הוא התכוון להתפוצץ עם החגורה, אם זה בקרב החיילים או אם היו נותנים לו לעבור, לעשות את זה בירושלים או בתל אביב, כשבניגוד לשבוע שעבר שהילד לא ידע שום דבר, הוא חגר את החגורה מתחת לבגדים שלו, ולשמחתי הרבה הערנות והחדות של הלוחמים שלי הצילה חיים פה היום. בתוך חודשיים 4 פיגועי תופת נעצרו כאן במחסום שכם. ילדים זו כבר לא הפתעה. כעת להסבר שהילד הזה נתן אמש. ليش فكرت تسوي عملية زي هذه؟ جمال عشان الناس. عشان النار؟ الناس بحبونيش. الناس ما بحبوك، هذا السبب؟ وفكرت برضه تطلع بلا عن جنة قلت لي؟